אני אחזור על הגמרא שלמדנו היום, שזה חזרה על מה שלמדתם עם רב בידה. אנחנו מתחילים בשליש הדף, בדף ד' עמוד א', מסכת פסחים, פרק א', אור ל-14. ובעצם השאלה המרכזית, מדוע בודקים בלילה הקודם? מדוע בודקים בליל י"ד? זו השאלה המרכזית. ואומרת הגמרא, השתא ועכשיו, דקיימלן, שאנחנו בטוחים, אנחנו הוכחנו, we proved, דלכולי עלמא, לפי כולם, שלפי כולם אור, המילה אור במשנה, אור ל-14, בודקים את החמץ, אורתא הוא. זה מדבר על הלילה, מילה מוזרה בארמית, אורתא זה לילה. אור במשנה פירושו לילה. So, אם זה לילה של י"ד, ליל י"ד, הלילה שמתחילה את י"ד, מכדי, יש לי שאלה. והשאלה בעצם היא, מדוע בודקים בלילה הקודם? אבל הגמרא לא מדברת, לא משתמשת במילים האלו. הגמרא אומרת, בין לרבי יהודה, בין לרבי מאיר, שלמדנו שלשום, שרבי יהודה אומר שאיסור אכילת חמלה בשעה חמישית, ורבי מאיר אומר שרק איסור הנאה מתחילה בשעה שישית, ולפי שניהם בשעה שישית זה אסור בהנאה וצריכים לשרוף את זה. So, גם לפי רבי יהודה וגם לפי רבי מאיר, חמץ אינו אסור אלא משש שעות ולמעלה. אם אתה מדבר על תחילת 6 שעות, כי מדרבנן זה אסור, אפשר שזה מדבר על סוף 6 שעות, כי זה אסור מן התורה, אבל בכל אופן האיסור חמץ באמת, איסור הנאה, לא מתחילה 6 שעות ולמעלה. שואלת הגמרא, שאלה ראשונה, ונבדוק בשיט. בואו נבדוק בשעה שישית, בשעה שהאיסור מתחילה. אז אנחנו נבדוק, האם יש לנו חמץ או אין לנו חמץ? וכי תימה אומרת הגמרא, אם תגיד לי, יש לי תשובה לזה, למה לא בודקים בשעה שישית? כי זריזים מקדימים למצוות. זה כלל שכל אחד הוא זריז בחיים שלו. רב פראג מסביר, כל אחד הוא זריז, has alacrity, הם עושים דברים מהר, הם רוצים לעשות דברים מוקדמים. You show up, you're going on vacation, you show up to your flight early. You're going to a game that you're playing, you're first off the bench, then you're going to be early. כל אחד הוא זריז. ואם אני זריז, מקדימים למצוות. צריכים גם להקדים במצוות, כי מצוות זה יותר חשוב. So, אם נגיד שזה זריזים מקדימים, זה הסיבה שלא בודקים את ה-last minute בשעה השישית, אבל נבדוק בצפרא. אז, שאלה שנייה, אז בואו נבדוק בבוקר ביום י"ד. Again, מדוע בודקים בליל הקודם? למה זה לא הקודם? נבדוק בבוקר. אומרת הגמרא, איך אני יודע שזריזים מקדימים למצוות זה דוחה את המצווה, pushes it up לבוקר, דכתיב, זה הפסוק הזה, בא להוכיח זריזים מקדימים למצוות, pushes it up to the morning, כי כתוב, וביום השמיני ימול בשר ערלתו. יש מצווה לעשות ברית מילה ביום השמיני. ותניא, ולמדנו בברייתא, כל היום כולו כשר למילה. אפשר לעשות ברית מילה כל היום כולו. אלא שזריזים מקדימים למצוות. אבל בגלל שיש לנו כלל שאנחנו צריכים להקדים במצוות, כל מי שזריז, and like Rabbi Prague says, כל אחד הוא זריז for things that are important to them, צריכים להקדים במצוות. ולמתי מקדימים את המצווה? עד מתי do we push it back? לבוקר, שנאמר וישכם אברהם בבוקר. כי אברהם, כשהוא רץ לעשות את המצווה הכי קשה בשבילו, זה לא מצוות ברית מילה, by the way, זה מצוות עקידת יצחק, והוא קם מוקדם בבוקר לעשות מצווה שהוא לא רצה לעשות. אבל הוא עשה את זה בגלל שהשם אמר לו לעשות את זה, וישכם אברהם בבוקר. הוא דחה את המצווה, he pushed it up לבוקר. אז אם תגיד, זה הסיבה שלא בודקים,
בודקים at the last minute בשעה שישית, בגלל שזריזים מקדימים למצוות, אבל אם כן, בואו נבדוק בבוקר, למה בודקים בלילה הקודם? אומר רב נחמן בר יצחק, בשעה שבני אדם מצויים בבתיהם, ואור הנר יפה לבדיקה. יש שתי סיבות שהולכות ביחד. גם בגלל שיש לנו יותר אנשים בבית שיכולים לעזור בבדיקת חמץ, which by the way implies שצריכים לעזור בבדיקת חמץ, hint hint, that you should help your parents. ואור הנר יפה לבדיקה. ואור הנר רק עוזר בלילה, כי זה חושך בלילה. אור הנר לא עוזר ביום. You light a candle, turn on a flashlight ביום, זה לא עוזר. Even to see in places that are dark, מאוד קשה לראות, כי יש אור בחוץ ביום, ואור הנר לא עוזר, even a flashlight לא עוזר ביום כל כך. זה עוזר מאוד בלילה. If you need to look under something, זה עוזר בלילה להשתמש בנר, or a flashlight, ולכן אנשים נמצאים בבית, סיבה אחת, אור הנר יפה לבדיקה בלילה, זה הסיבה. אמר אביי, אם כן, אם אני צריך באמת לעשות את זה, ואני לא רוצה לשכוח, אני לא רוצה לדחות את זה עד מחר בבוקר, הלקח לכן, צור במרבנן, הרב הזה, or any רב, or anyone who's learning Torah, לא לפתח בעדני, אל תפתח, אל תתחיל שלך באורתא, בלילה. איזה לילה? באורתא דתלייסר נגי ארבעשר. בלילה שבין 13 ל-14 בניסן, בלילה של בדיקת חמץ. למה? ממש חלה, כי אולי הלימוד שלו will get him carried away, וזה יימשך להרבה זמן, שמעתי הלימוד שלו יימשך, ואתי למנועי ממצווה. וזה יבוא למנוע אותו ממצווה. בא השולחן ערוך ומוסיף, ייזהר כל אדם שלא יתחיל בשום מלאכה. אל תתחיל שום מלאכה, you have to fix a window, you have to change a light bulb. No, אל תעשה את זה עכשיו, ולא יאכל, אל תתחיל סעודה, עד שיבדוק. כי אני לא רוצה שתפסיד את הבדיקה.